טוב, שלום וברכה לכולם. היום אנחנו בעזרת השם נעסוק בענייני יום טוב. הרבה אנשים שאלו אותי, למה כבר תקופה אין שיעורים ביוטיוב. אז זה לא שאין שיעורים, כל פעם יש לנו בעיה אחרת עם הצילומים. פעם אחד הכרטיס לא עובד, פעם אחד המצלמה לא עובד, פעם אחד איציק לא נמצא פה. טוב, אז מי שרוצה באמת לשמוע כל שבוע, השיעור מתקיים כל שבוע, כמו כולם יודעים, בימי שני. היום הכרנו את זה ליום שלישי בגלל ראש חודש, סעודת ראש חודש. ובמהלך השבוע יש פה שיעורים ביישוב, יש פה 10 שיעורים כל שבוע. טוב, בעזרת השם היום נדבר על ענייני יום טוב. בעזרת השם שבוע הבא ביום ראשון בלילה יחול יום שבועות, כן? חג שבועות. ואנחנו צריכים ללמוד חלק מההלכות, בהלכות שבועות, כמעט ואין הלכות בחג השבועות. אתם מכירים איזו הלכה מיוחדת שיש בשבועות? אין כמעט ואין. מנהג של מחלה חלה. זה מנהג, זה לא הלכה, כן? זה מנהג, כן? ותשימו לב שבכל החגים בפסח יש לנו הרבה הלכות, ממש הרבה הלכות, כל הלכות מצה, 4 כוסות, כל ההלכות יש וצריך ללמוד אותם, והרבה אנשים מתמקדים עליהם. ובסוכות יש לנו את כל 4 המינים, סוכה, כן, כל העניינים שמה, ואנשים מתמקדים בזה. אבל בחג השבועות, כן, בחג השבועות כמעט ואין לנו הלכות, וזה ההזדמנות ללמוד הלכות יום טוב. כן, שזה היום שיש לנו, ברוך הבא איציק. סיור, רווקים בלבד. כן, אתה יכול, כן. כן, ויש לנו את ההזדמנות ללמוד הלכות יום טוב, ואנחנו בעזרת השם נלמד הלכות יום טוב. למה? כיוון שהרבה אנשים לא מספיקים ללמוד את ההלכות האלה. כמו שאמרנו, בפסח לומדים את כל ההלכות של פסח, בסוכות לומדים את כל ההלכות של סוכות, ויש לנו עכשיו את חג השבועות שאפשר ללמוד בו את הלכות יום טוב. אז כידוע שהגמרא אומרת שמה בין שבת ליום טוב, אלא מלאכת אוכל נפש בלבד. דהיינו, שכל ההלכות שיש בשבת, יש גם ביום טוב. אבל מה? התירו ביום טוב לעשות מלאכות שהן לצורך אוכל נפש. כן? אבל לאו דווקא אוכל נפש, אלא כל הנאה שווה לכל נפש. יש הרבה אנשים שטועים בדבר הזה וחושבים, הנה יאללה, מה שמותר לנו לעשות בשבת, זה מותר לעשות את זה, וכן, כל דבר שהוא קשור לאוכל, מותר לעשות אותו ביום טוב. אבל בשבת, כמובן שאסור לעשות אותו בשבת. אבל ביום טוב צריך לדעת שדבר שהוא לצורך אוכל נפש, מותר לעשות אותו ביום טוב. אבל דבר שהוא לא לצורך אוכל נפש, יהיה אסור לעשות אותו. הוא הדין, אדם שרוצה לעשות לצורך אוכל נפש, תשימו לב, אדם שרוצה לעשות לצורך אוכל נפש, וזה לא נקרא הנאה שווה לאכול נפש, אלא זה נקרא מכשירי אוכל נפש. דהיינו, אדם שרוצה לעשות מנגל, כן, כמצוותו, ככה צריך לעשות מנגל ביום חג השבועות. יש הרבה אנשים מתבלבלים דרך אגב, וחושבים שצריך לאכול ארוחה חלבית ביום טוב. זה טעות, למה? כיוון שהגמרא אומרת, הגמרא מביאה מחלוקת בין רבי אליעזר לרבי יהושע. כן, מה צריך לעשות? חציו לכם, חציו לשם, כולו לכם, כולו לשם, מה צריך לעשות בדיוק? כן, רבי אליעזר אומר, חציו או כולו לכם, או כולו לשם. דהיינו, או שתלמד כל היום טוב, תלמד מאז שנכנס יום טוב, עד שיצא יום טוב. פשוט תתפוס את הספר ופשוט רק להרביץ תורה, להרביץ תורה. רבי יהושע אומר, לא, חציו לכם, חציו לשם. תלמד חצי יום, אבל חצי יום, לך תנפנף, לך תשמח, תענג את המשפחה, תענג את הגוף, תענג את הכל, חציו לכם, חציו לשם. אבל אומרת הגמרא, כולם מודים שמה, ברוך הבא, כולם מודים שבעצרת, כולם מודים, בין רבי אליעזר, בין רבי יהושע, בעצרת צריך שיהיה חציו לכם וחציו לשם, כן? שבשבועות צריך שיהיה חציו לכם וחציו לשם. ועד כדי כך, הגמרא מספרת על רבי יוסף. רבי יוסף אומר, כן, ביקש מהמשפחה שלו, תעשו לי עגלה טילתא, תעשו לי עגלה משולשת. אתה יודע מה זה עגל משולש? אתה מבין בבשר. מה זה עגל משולש? היום תלך לכל קצב, בעיר, בכל מקום, תלך לקצב, תגיד לו, תביא לי עגל משולש, מה הוא יביא לך? אולי ישלח אותך לפיצריה, ייתן לך משולש פיצה. מה זה עגל משולש? אלא מה, יש כמה פירושים בדבר הזה, מה זה נקרא עגל משולש? אז יש, מהמפרשים אומרים,
עגל משולש, אחד מהמפרשים אומר שעיגלה טילתא, דהיינו שהוא שלישי לבטן. שלישי לבטן זה יוצא בשר הכי משובח שיש. הבהמה שיולדת את הבהמה השלישית שלה, כן, זה הבהמה הכי משובחת שיש. אז זה מה שרבי יוסף ביקש, שיביאו לו את העגלה טילתא, יביאו את העגל המשולש הזה. טוב, בכל אופן, צריך לקחת באמת בשר משובח. וצריך לדעת, כן, שמה שכתוב, חציו לכם, חציו לשם, צריך באמת לעשות את זה, חציו לכם, שמה אנחנו עושים את זה? עושים על האש, עושים ארוחות טובות, עושים כל מיני דברים טובים, וחציו לשם שבאים כל הלילה, יושבים ולומדים תורה, כן, ובימים טובים אחרים יושבים גם ועוסקים בתורה. אז ברגע שיש חציו לכם, חציו לשם, אז ככה מקיימים את ההלכה כמו שצריך. עכשיו, כמו שאמרתי, שהאדם שרוצה לקיים את המנהג, הרי כל המנהג של מאכלי חלב, יש בזה למעלה מ-20 טעמים למה אוכלים מאכלי חלב בשבועות. שאלתי אתמול בשיעור, שאלתי מישהו, למה אוכלים מאכלי חלב בשבועות? מה הוא אמר לי? בגלל שרמי לוי עושה מבצעים על החלבי. כן, אבל צריך לדעת, למה אוכלים מאכלי חלב? כן, יש לנו, כמו שאמרתי, למעלה מ-20 טעמים למה אוכלים מאכלי חלב. יש שמתי שבני ישראל יצאו ממצרים, כן, מתי שבני ישראל יצאו ממצרים לא יכלו לבשל, הרי הם קיבלו את התורה, היו אוכלים נבלות וטרפות לפני שנתנו את התורה. ברגע שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, כבר אסור לאכול נבלות וטרפות, אסור, צריך לשחור, צריך לעשות כל הדברים כמו שצריך. הם לא יכלו, צריך לעשות כל העגלת כלים, לעשות כל הדברים, אז מה הם עשו? אכלו מאכלי חלב. מאכלי חלב, אתה לא צריך עכשיו לבשל אותם ולעשות כל מיני דברים כאלה ואחרים, לכן אכלו מאכלי חלב. זה הטעם, זה הטעם הראשון. יש טעם, כיוון שהתורה נמשלה לחלב. יש כמה וכמה טעמים, כמו שאמרתי, 20 טעמים, למעלה מ-20 טעמים, אפשר לראות באלקוט איסור, מביא שם את כל הטעמים, כן? ולכן, יש את המנהג הזה, אבל צריך לדעת שכל זה רק דווקא בקטר מנהג, שאדם שרוצה לקיים את המנהג, שיעשה, אבל מה, יעשה ארוחה חלבית בשביל המנהג הזה? אלא לא, צריך לדעת שבלילה, איך אנחנו עושים? בלילה, אנחנו אוכלים ארוחה בשרית, כן? שמעון כמו שכבודו אוהב, ובבוקר, אחרי שאנחנו חוזרים מהבית כנסת, אחרי כל הלילה שאנחנו לומדים, כן? חוזרים מהבית כנסת, עושים קידוש, ואוכלים מאכלי חלב, לקיים את המנהג. אוכלים מאכלי חלב, אחרי שאכלנו מאכלי חלב, הולכים לישון, אחרי שקמים מהשינה, אז מתחילים עוד פעם עם כל העניינים הטובים, כן? וככה עושים את זה, צריך לדעת, אדם, כמובן הבשרי, כן? צריך לדעת שברגע שבן אדם אוכל בשר, שמעון, עשית לך איך אתה קורא לזה? במעשנת, לא, במעשנת אי אפשר להשתמש בזה ביום טוב, אבל איך אתה יכול להשתמש בזה? אם אתה שם אותו על ידי שעון שבת, הוא ידלק לך המעשנת? או שצריך ללחוץ על דבר מסוים? לא יכול. למה לא יכול? אם תשים אותו על ידי שעון שבת, הוא לא ידלק? ידלק. אז מעולה. אז אם אתה רוצה לשים אותו על ידי שעון שבת, כן, להדליק את המעשנת ביום טוב, אז זה מותר. איך? תשים לו את שעון שבת לפני היום טוב, ותשים שזה ידלק בזמן מסוים שאתה רוצה, וככה אתה שם שם את מה שאתה רוצה, את כל העניינים הטובים, וככה אתה מקיים את המנהג של ושמחת בחגיך, שאין שמחה אלא בשר ויין. כי הידוע שהאדם שרוצה לקיים מצוות עשה מהתורה, כן? איך הוא מקיים מצוות עשה מהתורה? כן, הרבה פעמים אנשים מחפשים לקיים איזה מצווה אחת מהתורה, מה זה? של אתרוג, ואז הם מחמירים בזה ומהדרים בזה. פה יש לך על כל כזית וכזית, שומע שמעון, שאתה אוכל בשבועות, כל כזית שאתה אוכל בשר בשבועות, אתה מקיים מצוות עשה מהתורה, כל כזית, כל רביעית יין, יש לך איזה יין טוב, שאתה אוהב אותו, תקנה אותו לפני החג, הקדוש ברוך הוא מכסה את כל ההוצאות, כן, ליבוא עליי ואני פורע. כל הוצאות שבת וחג, הקדוש ברוך הוא מחזיר אותו, השם ישמרך. גם הוצאות שבת, ראש חודש, כן? הרב יש גורסים מהשנה, לא מהשנה. לא משנה, איך שתקרא לזה, רק תזמין אותי. טוב, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן, ולכן, ברגע שבן אדם הוא מתענג על כל העניינים האלה, על כל הדברים הטובים האלה, במצב כזה הוא מקיים מצוות עשה מהתורה. צריך לדעת, אדם שאוכל, יש הרבה אנשים שאוהבים לאכול כבד אבז. צריך לדעת, אדם שאוכל כבד אבז, יש הרבה אנשים שאומרים שזה ספק טרפה. לפני כמה זמן ראיתי איזה מישהו, כן, אמרתי לו שמותר לאכול כבד אבז, והוא אומר לי, איך אתה אומר כזה דבר? זה ספק טרפה. צריך לדעת שזה לא נכון הדבר הזה. אי אפשר להגיד על סתם, בחוסר ידיעה, לומר, זה ספק טרפה. למה?
כיוון שפעם, נכון, באמת פעם היה בעיה עם טריפויות, עם כל האבז הזה, חזה אבז, כבד אבז, היה עם זה באמת בעיות של טריפויות. למה? כיוון שהיו עושים להם את הפיתום הזה, מפתמים אותם, ואז ברגע שהיו מפתמים אותם, היו להם כמו ברזל כזה, היו מפתמים אותו, ואז היה חשש של נקובת הוושט, שכביכול... למה הכבד אבז ולא שאר החלקים? שאר החלקים גם מותר, הכל מותר. למה הכבד אבז? כי בדרך כלל מוכרים רק את הכבד אבז ואת החזה אבז, בדרך כלל, בגלל שהם החלקים הכי פופולריים. יכול להיות שיש גם שוק אבז, לא יודע, צריך לבדוק באמת. לב, יש גם, הנה, הוא אומר שיש. בכל אופן, כל החלקים של האבז אפשר לאכול אותם. עכשיו, אדם שרוצה לאכול את זה, אז כמו שאמרתי, פעם היה באמת את העניין שלה, את הבעיה של הפיתום, וברגע שהיו עושים את הפיתום, היה בעיה של טריפויות, של נקובת הוושט. מה עשו? אמרו, תשמע, בוא נעקוף את הבעיה הזאת, עשו כמו שפורפרת כזאת מסיליקון. אמרו, מתי שנכניס את הסיליקון הזה, ככה הוא לא יפצע כמו ברזל. ואז אמרו, תשמע, נכון שאתה מכניס אותו, אבל יש לך פה עכשיו קומפרסור של אוויר, כן, ברוך הבא ארז, כן, וככה אתה יכול לפצוע אותו. כן, אז אמרו, שמע, מה נעשה? ניקח את הסיליקון הזה ונכופף אותו. נכופף אותו, ואז מה אני מרוויח שאני מכופף אותו? כביכול ברגע שאני מכופף אותו, ברגע שאני מכניס אותו, הוא לא ישרוט את הוושט, כן, מהקצוות שלו. אמרו, תשמע, נכון שאתה עושה את זה, אבל עכשיו, בטח מתי שאתה תכניס את הקומפרסור עם האורז שם שמביאים לו, אז כביכול, מתי שאתה תיתן עם הלחץ אוויר את האורז, כביכול אתה יכול לפגום את הוושט על ידי האורז החזק שיש, זה ינקוב את הוושט. אמרו, טוב, בואו נעשה כזה דבר, בואו ניקח את האורז הזה ונבשל אותו. והלכו ובישלו אותו, אמרו, תשמע, אתה עושה פה עכשיו סירים גדולים. יכול להיות שיש שם איזה גרגיר 2, שהגרגירים האלה הם לא מבושלים, וזה מה שינקב את הוושט. אמרו, טוב, בואו ניקח את הסיר הזה של האורז, ומה נעשה איתו? נטחן אותו, טחנו אותו. אחרי שטחנו אותו, אמרו, תשמע, בואו נעשה כזה דבר, שמה? שניקח ניקח את האבז הזה. הרי יש לנו דין בהלכה של דין שנקרא נפולה. מה זה נפולה? אם יש איזה בהמה או חיה או עוף שקרה להם איזה דבר חריג, כביכול שהוא לא רגיל לעשות את הדבר הזה, צריך, אם הוא נפל מאיזה גובה מסוים, כן? אז אנחנו מחכים 12 חודשים לראות אם הבהמה או העוף יכולים לחיות עם המכה הזאת שהיא קיבלה 12 חודשים או לא. אם היא חיה 12 חודשים, מצוין, אתה יכול לשחוט אותה. אבל אם היא לא חיה 12 חודשים, זה טרפה. אנחנו אומרים שמה ש... אתה לא תחכה שנה כדי לשחוט. אז מחכים שנה, צריך לחכות שנה, ברגע שיעשו לה זה. אז עכשיו אמרו, תשמע, בוא נחכה לזה שנה. אבל, כן, היה איזה אחד בחוץ לארץ, שהוא, מה הוא עשה? הוא עשה את הבדיקה הזאת. עשה את הבדיקה, רצה לראות באמת, עשה איזה אינדוס ככה על האבזים האלה, רצה באמת לראות, האבזים האלה שמפצמים אותם, מה קורה לכבד, מה קורה לאבז הזה, מה קורה איתו, אחרי שעושים לו את הפיתום, עשה מחקר, כן, לא עשה את זה בשביל ההלכה, אלא עשה את זה מחקר בשביל שיהיה לו ידע בדבר הזה, וגילה וחקר שמיד שבועיים אחרי שלא מפתמים את האבז הזה, מה קורה? הכבד אבז חוזר למצב שלו, זה כמו ביצה, חוזר לזה. הרי יש תכונה באבז, מה שאין לא בחיה, לא בבהמות, לא בבני האדם, ולא בשום דבר. שמה? שיש באבז תכונה שברגע שהוא אוכל הרבה, מה גודל אצלו בקיבה? הכבד גודל. מה שאין כן את שאר הבהמות והחיות והעופות והבני האדם, מה גודל? שמעון, כמה שאוכלים, מה גודל בגוף? הקיבה גודלת. הקיבה גודלת. כן, רק אצלך הבטן גודל, אבל הקיבה גודלת, כן? הקיבה גודלת, אבל אצל האבז מה גודל? הכבד גודל. כמה שמפתמים אותו יותר, ככה הכבד גודל. עכשיו מה הוא עשה? עשה את המחקר הזה וראה שמה? שברגע שלא פיתמו אותו שבועיים ימים, הכבד חזר לקדמותו, והוא חיכה... לא, חזר לקדמותו, ואחרי שנה הוא חיכה עם האבזים האלה שהוא פיתם אותם שנה שלמה, וראה שהאבזים האלה המשיכו לחיות. האבזים האלה המשיכו לחיות, ועד עצם היום הזה. אז עכשיו, הרב יצחק יוסף, הרבה אנשים אומרים, הרב יצחק יוסף לא כתב על זה. איך אתה אומר? דבר ראשון, אני הייתי אצל הרב יצחק, והרב יצחק אמר לי שאפשר לאכול את הכבד אבז, את החזה אבז, אפשר לאכול את זה, ואין בזה בעיה של טריפויות. אפשר לאכול את זה, ומי שרוצה גם, אין בזה שום בעיה, אפשר לאכול את זה בלי שום בעיה.
עכשיו, זה לא קשר למהדרין, ולמה זה לא קשר למהדרין? כיוון שהמהדרין הוא מצריך בדיקת הוושת לכל ושת וושת. דהיינו, תיקח כל ושת שאתה שוחט של אבז, תיקח את הוושת, תאטום אותו משני הצדדים, תבדוק אם יש נקובת הוושת או לא. אבל יש לנו כלל בידינו, שמה? שהולכים אחר מיעוט, לא הולכים אחר מיעוט, רק מיעוט המצוי. דהיינו, היום יש לך, כתוב ברמב"ם שיש 72 טרפויות בבהמה. 72 טרפויות בבהמה. היום מה אנחנו בודקים? בודקים רק את הריאה, רק דבר מיעוט המצוי. בריאה יש בעיה של סרחות, יכול להיות שיש שם סרחות, ואז כביכול בודקים רק את זה. אבל מה עם כל שאר הדברים? יכול להיות שיש לו נקב במוח, למה אתה לא בודק את הנקב הזה? למה אתה לא בודק בכלל שם? אתה בכלל לא בודק. למה אתה לא בודק? יכול להיות שהוא טרף. אלא מה הולכים אחר מיעוט המצוי? מה שמיעוט המצוי בודקים, מה שלא מיעוט המצוי לא בודקים. עכשיו, נקבת הוושת, זה מיעוט המצוי או לא מיעוט המצוי? לא מיעוט המצוי. כיוון שזה לא מיעוט המצוי, ועושים את כל מה שאמרתי עכשיו, שעושים ומבשלים וטוחנים ועושים את כל הדברים האלה, בשביל שלא יהיה נקב בוושת. אז אחרי שעשו את כל הדברים האלה, אז צריך לדעת שמותר לאכול את הכבד אבז, את החזה אבז, כל החלקים שלו, ואין בזה בעיה. ומי שאומר שהרב יצחק לא כתב על זה, רבותיי, יש הרבה אנשים שאומרים, הרב יצחק לא אמר, הרב יצחק לא כתב, רבותיי, יש ספר שנקרא ילקוט יוסף על ט"ו בשבט. הוציא ספר קטן, זה לא באותו סט של הספרים, יש ספר שהוציא ככה לכבוד ט"ו בשבט עם כל מיני דוגמה כזאת יפה על הספר, כן? זה נראה כמו ספר לילדים, אבל רבותיי, זה ספר שחייב אותו בכל בית, זה ספר לתלמידי חכמים, יש שם מלא חידושים, המון חידושים, וצריך לדעת ששם הרב כותב בהלכות רפואיות, שמותר לאכול את האבז, ואין בו בעיה של רפואיות. למה אין בד"ץ? למה אין בד"ץ? אמרתי, בגלל שהם רוצים לחפש בכל נקב ונקב. בגלל המיעוט הלא מצוי. יפה, הם רוצים לבדוק את זה. בגלל שזה יהיה יותר יקר. נכון, עכשיו אם תבדוק את זה, יעלה לך 1,000 שקל לקילו, יעלה לך כבד אבז. גם בבהמה אחרת יכול להיות לא מצוי. שמה? נגיד גם בפרה יכול להיות לא מצוי. מה לא מצוי? כל הפרה? לא בודקים, בודקים רק את הכבד, רק את הריאה. אז אולי גם בפרה יש ספק. נכון. נכון, לכן אנחנו לא בודקים את זה. כשרה למהדרין ואבז לא. כי הם רוצים, היות ויש פה, הם מכניסים פה את השפורפרת הזאת, את הצינור הזה, אומרים אנחנו רוצים שיהיה זה, אבל צריך לדעת עוד פעם, שמעיקר הדין מותר לאכול את האבז הזה, ואין בו בעיה של טריפויות. כך פוסק מרן הראשון לציון הרב יצחק יוסף, בספר ילקוט יוסף. אז אני אמרתי, כי המהדרין הם מבקשים שיבדקו כל ושת וושת, לבדוק אם היא לא נקובה. אבל מצד ההלכה, דעת מרן השולחן ערוך לא צריך לעשות את הדבר הזה, כיוון שזה מיעוט שאינו מצוי. כיוון שזה מיעוט שאינו מצוי, לא צריך לעשות את זה. למה אתה לא בודק את המוח של הבהמה? כי זה מיעוט שאינו מצוי, כמו שאתה לא בודק את זה, ככה לא תבדוק גם מזה. לכן, הלכה למעשה, זה מותר. קשה קצת עם הפלפול, אני אגיד לך למה, אנחנו פה רוב של בוכרים. בוכרים לא אוכלים עופות בחג, כי זה גם לא מצווה דאורייתא. בסדר, עושים את זה בתור, זה מצטרף לבשר, זה כינוח לבשר. זה מסתעף, זה לא העיקר, זה המסתעף. טוב, רבותיי, לכן הלכה למעשה, כמו שאמרנו, זה מותר. טוב, נמשיך בענייננו. אז כמו שאמרנו, שכל מלאכה השווה לכל נפש, מותר לעשות אותו ביום טוב. לכן, אני אשאל אתכם שאלה, מה זה מלאכה השווה לכל נפש? מלאכה השווה לכל נפש זה לאו דווקא להדליק עכשיו מנגל, להדליק אש, לעשות כל מיני דברים כאלה ואחרים לצורך אכילה. אלא מה? כל הנאה שווה לכל נפש. דהיינו, אדם שרוצה עכשיו להדליק מדורה ביום טוב, מותר או אסור, שמעון? רוצה להדליק מדורה עכשיו בשביל להתחמם כנגדה. לא. למה אסור? להתחמם כנגדה, שיעשה לי קצת חום, שאני רוצה שזה יחמם קצת הבית. מה ישנה זה במקלחת? אז כמו שאמרנו, לא צריך שיהיה אוכל נפש, צריך שיהיה הנאה שווה לכל נפש. עכשיו פה, אם תדליק מדורה, עכשיו פה אצלנו אין מזה שום הנאה, אתה הפוך, אתה צריך מזגן. אבל סתם דוגמה, תלך למקומות קרים, לך למקומות הקרים, לך לרוסיה, לך לאוקראינה, לכל המקומות הקרים האלה, כן? ושם אנשים רוצים להדליק מדורה, ברוך הבא, ליאל. כן, רוצה להדליק מדורה מאש לאש, כן, לא מאש חדשה, אלא מאש לאש, יש לו, זהו, רוצה להדליק מאש לאש, מותר או אסור, צריך לדעת שמותר. ולמה? כיוון שזה הנאה שווה לכל נפש. גם העני שנמצא והוא רוצה עכשיו להדליק מדורה ביום טוב, לצורך חימום הבית, הוא ידליק את זה, הוא יוריד מהאוכל שלו בשביל להוריד את זה. למה? כיוון שכולם יכולים אצל הקור.
כן? כולם רוצים את החום, כולם צריכים את החום הזה, לכן כיוון שזה הנאה שווה לכל נפש, לכן זה מותר. לכן, כיוון שמסתכלים, הגדר פה הוא הנאה אם זה שווה לכל נפש או לא שווה לכל נפש. שואל לכם עוד שאלה, הגמרא ממשיכה ואומרת, מה הדין לעשות? איך זה נקרא? לעשן זה גם... לעשן, אני כבר מוגמר. כן, אדם, כבר אני אגיע לאישון. אדם שרוצה לעשות מוגמר, מה זה מוגמר, שמעון? מוגמר, פעם, אנחנו היום, אתה ברוך השם יש לך את רונית, רונית עושה לך כביסות, שמה לך מרכך כביסה, אתה מוצא לך את הכביסה כמו שצריך, מריח את זה עד לבית שלי. כן? אבל מה זה הדבר? שמים שם מרכך כביסה, וככה זה עושה ריח לכביסה. פעם לא היה להם את זה. פעם איך היו עושים כביסות? היו יורדים לנהר, היו עושים יום כביסה, היו מחפשים. אחרי זה איך היו עושים ריח טוב בבגדים? היו הולכים, תולים את כל הבגדים בצורה מרובעת כזאת. באמצע היו עושים מדורה, כן? והיו שמים שם מוגמר. מוגמר זה סוג של עצים כאלה מיוחדים, שאתה שורף אותם באש, שיוצא להם עשן, והעשן הזה עושה ריח טוב בבגדים. והבגדים ככה היו קולטים אותם. וככה היו מקבלים מרכך כביסה בבגדים. עכשיו, אדם שרוצה לעשות את המוגמר הזה ביום טוב, לכבס זה ודאי שיהיה אסור ביום טוב, אבל לעשות את המוגמר, הוא מדליק מאש לאש, מדליק את המדורה הזאת, שם שם את העצים האלה, ותולה שם את הכביסה שלו בשביל... ביום טוב, כן, הוא רוצה לעשות את זה בשביל יום טוב. מותר או אסור? מותר. אסור לעשות. למה? כיוון שזה לא הנאה שווה לכל נפש, תן עכשיו לעני, שאין לו מה לאכול. תן לו או לחם, תן לו או את העצים האלה של המוגמר שעושים בו ריח טוב. מה הוא ייקח לך? הוא ייקח את הלחם, למה? כיוון שזה מותרות, זה לא עכשיו, לא צריך את הדבר הזה. אם יהיה לו, בן אדם שיש לו כסף, עושה את המוגמר הזה, אבל בן אדם שאין לו כסף, לא עושה את המוגמר הזה. לכן, כיוון שזה לא הנאה שווה לכל נפש, זה לא כמו שאתה מדליק עכשיו מדורה לצורך להתחמם, כיוון שזה לא הנאה שווה לכל נפש, לכן אסור לעשות אותה ביום טוב. אז למה לשון של ההלכה זה אוכל נפש ולא מה שהרבה... הנאה שווה לכל נפש. הנאה שווה לכל נפש. אוכל נפש דווקא, לא? לא, כתוב הנאה שווה לכל נפש. כתוב גם, אחי לכל נפש אדם, כן? אבל דורשים הנאה שווה לכל נפש. לכן, מה הדין עכשיו אדם שמעשן סיגריות? האם זה נקרא הנאה שווה לכל נפש, או שזה נקרא דבר שאוכל את הנפש? זה מוסכם שזה אוכל את הנפש. אבל האם, מה זה שווה? אוכל את הנפש, כן. מה זה נקרא אבל? הנאה שווה לכל נפש או לא? אם אנחנו אומרים שזה אכילה, רגע, אם אנחנו אומרים שזה אכילה, אז זה ודאי שיהיה מותר. למה? כיוון שזה הנאה שווה, אז אנשים נהנים מזה, זה כמו אכילה, אז זה מותר. כן? אז אם זה עכשיו אני מצריך את זה כמו אכילה, איך מותר לנו לעשן בצום? אם אתה אומר שזה אכילה, איך מותר לך לעשן בצום? הרי בצום מותר לך לעשן, נכון? לא, אבל אם אתה אומר לי עכשיו שביום טוב זה... אז איך מותר לך לעשן? ביום טוב? זה אכילה. איך מותר לך לעשן? ביום טוב, איך מותר לך לעשן אם זה לא אכילה? הרי זה לא הנאה שווה לכל נפש. תיתן לי סיגריה, אני לעשן, אני נחנק לך במקום. אני לא נהנה מזה, לא רוצה את זה. גם אני לא. אני מתחמם כנגד מדורה, עשיר, יתן לו גם בבית, לא מצא לו מדורה ולא... הבנת את השאלה? אם אתה אומר שביום טוב זה נקרא אוכל, מצוין, זה נקרא אוכל, תעשן ביום טוב. אבל למה בצום אנחנו אומרים שזה מותר לעשן? אם אתה אומר שזה אוכל, אז יהיה אסור לעשן בצום. זה לא אוכל, זה הנאה. בצום זה לא חלק. איזה הנאה, אבל אני לא נהנה מזה. אבל יש גם אנשים נהנים ממוגמר. גם אני נהנה ממוגמר, אבל זה לא הנאה שווה לכל נפש. אז איך אתה יכול להגיד לי שזה מותר לעשן ביום טוב? זה שאלה אחרת, אבל זה שזה לא מעשנים ביום טוב, שכן מעשנים ביום טוב, כי זה לא נחשב אוכל, זה נחשב הנאה. אבל זה לא הנאה שווה לכל נפש, אז איך מותר לך לעשות את זה? זה כבר שאלה אחרת. מה השאלה אחרת? אז איך מותר לך ביום טוב? גם מדורה לעני לא שווה לכל נפש. מה זה לא מותר? לא, מה? לא, במדורה, ברגע שמדליקים מדורה, מדליקים מדורה לכולם. פעם לא היה מזגנים, לא היה את כל הדברים, זה היה הנאה שווה לכל נפש. אז איך מותר להדליק סיגריה ביום טוב? אז עוד פעם, אם אנחנו אומרים שזה נקרא אוכל, אז אסור לי לעשן בצום. ואם אתה אומר שזה לא נקרא אוכל ומותר לעשן את זה בצום, אז אסור לי לעשן אותו ביום טוב. ומצד שני, כותב מרן שולחן ערוך שלא מברכים על סיגריה, לא מברכים על טבק. למה? כיוון שאין לזה
אין לזה שום עיקר, אין לזה שום דבר. למה אתה לוקח סיגריה ואתה מברך שהכל נהיה בדברו ואתה מעשן? למה אתה לא מברך שהכל? אתה לא אוכל משהו. לא, לא נכון. זה לא מוחשי. לא אוכל שמזיק. כותב מרן, כיוון שאין לו עיקר, לא מברכים עליו. הבנתם את השאלה? יש פה... אבל זה מה שאתה כאן נקראת אוכל, גם מדורן לא נקראת אוכל ומותר להדליק ביום טוב. כיוון שזה הנאה שווה לכל נפש, סיגריה זה לא הנאה שווה לכל נפש. אז כותב הרמב"ם ככה, תרץ את זה הרמב"ם. כותב הרמב"ם כזה דבר. סיגריה, למה מותר לעשן אותה ביום טוב? לא בגלל שזה אוכל, כי אם זה היה אוכל, היה אסור לנו לעשן בצום, והיינו צריכים גם לברך על זה, שהכל נהיה בדברו. אבל כיוון שאין לו עיקר, אין לו שום דבר, אז אין לו, לא מברכים עליו שהכל, וגם מותר לעשן את זה בצום. למה? כיוון שזה לא נקרא אוכל, אז מותר לעשן את זה בצום. אז אם זה לא אוכל ולא הנאה שווה לכל נפש, איך מותר לי לעשן את זה ביום טוב? התשובה היא, כותב הרמב"ם, כיוון שנכון שיש לו 99%, יש לו דברים שהם לא טובים. אדם שמעשן סיגריות, המצב שלו בטטה, המצב שלו לא טוב. כן? אבל כותב הרמב"ם, כיוון שפעם, גם היום, יש חולי שנקרא חולי המעיים. והאדם שמעשן סיגריה, כן? מחילה מכבוד המקום, מחילה מכבודכם, זה מסדר לו את כל העניינים במעיים יותר טוב. כן? יש הרבה אנשים שמעשנים רק בשירותים. למה מעשנים בשירותים? כיוון שזה מעכל להם עושה להם את המערכת העיכול בצורה יותר טובה. אז כותב הרמב"ם, היות ויש פה הנאה לכל נפש, דהיינו, אדם שיש לו בעיה במעיים, כן, אם הוא יעשן, זה נקרא הנאה שווה לכל נפש. כיוון זה נקרא הנאה שווה לכל נפש, לכן מותר לעשן ביום טוב. הבנת? אבל התחכמה לו. תראה, בכל ההלכות, שמעון, בכל ההלכות, אם אתה תלך לפי התורה שבכתב, אי אפשר לשמור שבת, ואי אפשר לזוז מילימטר. כלום, אם תלך רק בתורה שבכתב. אבל מה, יש גם תורה שבעל פה, שבאו חכמים וסידרו ועשו את כל העניינים האלה, ולמה? בשביל שיהיה לנו זה. יש הרבה אנשים שאומרים לי, תשמע, איך אפשר לשמור שבת? הרבה אנשים חילונים אומרים, איך אפשר לשמור שבת? אז תמיד אני אומר להם, רבותיי, בן אדם שלוקח לעצמו רב, שהוא יודע את ההלכות כמו שצריך, איך לנתב את ההלכות כמו שצריך על פי ההלכה, אז אפשר לשמור שבת, ואתם יודעים, שמעון, אף פעם לא שאלת אותי שאלה והיה אסור. כן? תמיד אתה שואל אותי שאלה ומותר. למה? אם זה מותר, בסדר. בדרך כלל זה מותר. למה זה מותר? כיוון שאנחנו הולכים על פי ההלכה בדרכים המותרים. דהיינו, אדם שילך עכשיו, יש הרבה אנשים שאומרים, שמע, מה אתם שקרנים? תעשו את מה שכתוב בהלכה, מה אתם הולכים לי בצורה כזאת? אז אחד אמר לי זה, לפני כמה זמן לאיזה שיעור, מה אמרתי לו, תקשיב, יכול להיות שאתה אומר, שמע, אתה הולכים בצורה כזאת, זה לא נקרא בצורה כזאת, למה? אם עכשיו, סתם דוגמה, אתה עכשיו מגיע לאיזה צומת, אתה רואה שוטר בצד ימין של הצומת, איפה הכניסה לצומת, ואתה רואה שם שוטר, ויש שם שתי תמרורים של אין כניסה. עכשיו, אתה אמור להגיע לרחוב הזה, להיכנס לבפנים. אתה בא לשוטר, השוטר אומר לך, שמע, אתה לא יכול להיכנס מפה עכשיו, כיוון שזה פה נתיב חד סטרי, אם תיכנס יהיה תאונה. תעשה את הסיבוב ותיכנס מהסיבוב, כמו מלך, יש לך נתיב אחד שלך, תיכנס והכל יבוא על מקומו בשלום. יבוא הבן אדם, מה יגיד לו? וואלק, אתם השקרנים, כל השוטרים האלה, מה אתה מבלבל לי את השכל? מפה אסור להיכנס. אם אתה עושה סיבוב, מותר לך להיכנס. אותו דבר, רבותיי. אם תיכנס מפה, יהיה תאונה, אתה תתנגש במישהו. תבוא מהסיבוב, תיכנס כמו מלך. אותו דבר בהלכה. נכון שמצד הזה אתה לא יכול להיכנס, אבל מה, יש כמה פטנטים. ברגע שבן אדם למד את היסודות של ההלכה, למד את בית יוסף בפנים, למד את הגמרות, למד את כל הדברים, הוא יודע איך להיכנס לכל הלכה בצורה הנכונה, אז הוא יכול להיכנס ולא יהיה התנגשות, לא יהיה מפגשים לא נעימים, כן? וככה הכל יבוא למקומו בשלום. אבל לא רגע שבן אדם אומר, יאללה, הכל אסור, זה בן אדם באמת מסכן. למה? הוא אומר, שמע, אין לו את הזה. אבל ברגע כמו שאמרנו, שאנחנו לומדים פה בהלכה, מוסרים פה כבר הרבה שנים בעניינים של ההלכה, בשביל להגיע למקומות האלה, לא להגיע, הרבה אנשים מתנגשים בכל מיני מקומות כאלה ואחרים, ואז אומרים, שמע, איך אנחנו יכולים לעשות ואיך מה אפשר לעשות. לכן ההלכה למעשה, ברגע שאתה שואל איזה בן אדם שהוא תלמיד חכם כמו שצריך ויודע את ההלכות ואיך לנתב את ההלכות כמו שצריך, אז ככה הכל יבוא על מקומו בשלום. מה הדין אדם שרוצה להתקלח ביום טוב? אחרי שהוא עשה את הבשרים, עשה את על האש, עשה את הכל, הוא רוצה להתקלח ביום טוב. האם זה מותר או לא? אז כידוע שבשבת אסור להתקלח במים חמים. אם הוא רוצה להתקלח במים פושרים, קרים, אפשר, כן? פחות מ-36 מעלות אפשר בשבת.
למה בשבת אסור לעשות את זה? אומרת הגמרא, שבזמנם היה מותר להתקלח גם בשבת. שומע שמעון? היה מותר גם להתקלח בשבת. איך היו עושים את זה? היה להם כמו כרטיסיות כאלה, היה להם חמם טורקי, חמם אוזבקי, לא יודע, כל אחד מה עם החממים שלו. היה להם כמו סאונות כאלה. וכל אחד אחרי העבודה המפרכת שהיו עובדים כל השבוע, היו קונים כרטיס כניסה לחמם. וככה היו מקבלים לכרטיס, ובשבת היו מגיעים, שבת, יום מנוחה, אנשים היו מגיעים לתוך החמם הזה, והיו נכנסים לתוך החמם, היו נהנים, יושבים ונהנים, וככה זה, עד שראו החכמים, שמה? שהרבה אנשים באים לחמם הזה, ובאים, והבלנים היו מחממים את המים בשבת, בגלל שהיה נגמר המים, היו מגיעים הרבה אנשים, היו מחממים את המים בשבת. אמרו, סטופ, עכשיו אנחנו נותנים לכם פה עכשיו גזרה, גזירת הבלנים זה נקרא שמה? אסרו חכמים להתקלח בשבת במים חמים, בגלל אותם בלנים שהיו מחממים בשבת. הבנת? חיממו בשבת. חימו, הדליקו אש. יופי, בגלל שאסור לעשות את זה, כן, והם הדליקו, חכמים גזרו גזירה לדורות. אף על פי, יפה, התבטל הטעם, לא התבטל התקנה, אף על פי שהיום אין לנו את הבלנים האלה, כל אחד היום מתקלח בבית שלו, אף על פי כן התבטל הטעם, לא התבטלה התקנה, ולכן אסור להתקלח בשבת במים חמים. אבל ביום טוב... אתה יכול להדליק את הבוילר. שמה? בשבת, בשבילו מדליק את הבוילר. נכון, הנה חינמי. בסדר. אבל ביום טוב, אדם שרוצה להתקלח ביום טוב, אחרי שהוא עשה את המנגל הטוב ועשה הכל כמו שצריך, כן? הוא רוצה עכשיו להתקלח, האם זה מותר או לא? צריך לדעת שמותר להתקלח גם במים חמים. עכשיו, איך הוא מדליק את המים החמים? אז יש לנו כמה אופציות. אופציה ראשונה, זה דוד שמש, יש שם מים חמים, יש לו קולטים, יש לו זה, מתחמם לבד. אם יש שמש, מתחמם. אם אין שמש, ויש לו דוד שמש, ויש לו שעון שבת לדוד שמש, כן? כמו שהתקנת אצלי בבית שמעון, כן? בזה אתה יכול להפעיל אותו. אני עושה לך פרסומת, כן? ואתה מפעיל את זה בצורה מערב ויום טוב, מיום ראשון. אתה מפעיל את זה שזה יעבוד לך, כן? ידלק ביום טוב ויתחבא גם ביום טוב. שידלק לאיזה משך שעה, שעתיים ויתחבא. מה זה? זה דבר בוילר יונקרס או דוד שמש? לא יונקרס, בוילר. יונקרס אסור בשבת. יונקרס אסור. זה הדבר ליום טוב. כן, גם ביום טוב זה אסור. אני אגיע ליונקרס. בוילר מותר? יונקרס אסור, בוילר מותר. אני אגיע, רגע. אם שניהם בשעון שבת גם אסור? ברוך הבא. אם שניהם בשעון שבת גם אסור ביום טוב? אני אגיע ליונקרס. רגע. קודם כל בואו נסיים את העניין של הבוילר. הבוילר הוא מותר אם עשינו אותו על ידי שעון שבת, או היום יש שם הרבה לאנשים, יש להם, נקרא בית חכם. מה זה בית חכם? דרך הטלפון שלהם, הם סוגרים את התריס, פותחים את התריס, מדליקים את האור, מכבים את האור, עושים את הכל. כן, אדם מגיע לזה, כן, כמו אצל איציק בבית, הוא מגיע מאיזה אירוע, והוא עכשיו יודע שעוד שעה וחצי הוא מגיע לבית שלו. הוא מה הוא עושה? מדליק מהבית, כן, כמו בקינטון שם, הוא מדליק דרך האפליקציה שלו, הוא נמצא עכשיו בטבריה. הוא יודע שעוד שעה וחצי הוא מגיע לבית, הוא מדליק את הדוד שמש שלו, את הבוילר, דרך הטלפון. מדליק אותו, והוא יודע שהוא מגיע הביתה, יש לו מים חמים, הכל בא למקומו בשלום. כן, אז במצב כזה, יש להם גם שם אופציה כזאת, שהם יכולים לעשות את זה על ידי שעון שבת, כביכול הוא עושה בזה שמה, באפליקציה, שהוא כביכול שידלק ביום למחרת, בשעה מסוימת, עד שעה מסוימת, כן, שהוא עשה את זה בצורה כזאת, מותר לו להתקלח במים חמים האלה ביום טוב, אין בזה שום בעיה. מה הדין יונקרס? הוא מדליק את הדוד. לא אכפת לי, הוא מדליק את זה אבל מערב שבת, מערב יום טוב. על ידי שעון שבת, על ידי האפליקציה הזאת. למה צריך את האפליקציה? אם יש לו שעון שבת, הוא ידלק לבד. בסדר, אמרתי, אדם שאין לו, מי שעדיין לא היית אצלו בבית, אז יש לו את זה בטלפון. כן, אז אדם שיש אצלו בטלפון, בסדר. כן, אז אדם שיש אצלו בטלפון את הדבר הזה, יכול גם לעשות את זה, יש לו אותו דין כמו של שעון שבת. עכשיו, אדם שיש לו יונקרס, צריך לדעת, אדם שיש לו יונקרס, אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם, אי אפשר להשתמש ביום טוב ביונקרס. למה? ברגע שאתה... המבנה של היונקרס, ברגע שאתה פותח מים חמים, אתה מתקלח, אתה פותח את המים חמים, נדלק להבה. יפה מאוד. ובבית מלון שזה דלוק 20. אסור להשתמש בבית מלון, אין, זה לא 24 שעות. זה לא יונקרס. זהו, זה חשמלי שמה ברגע שאתה פותח את ה... כן, בבית מלון, לא נכון, אני בדקתי את זה. בית מלון אסור לפתוח מים חמים בשבת. בברזים, אסור. אתה מדליק בשבת וגם ביום טוב. גם בשבת וגם ביום טוב. זה לא גרמה, זה נדלק מיד.
זה אוטומטי נדלק. באותו רגע זה נדלק. רגע, במלון אסור להשתמש מים... בשום פנים ואופן, מה פתאום? במים קרים אפשר. אנשים חושבים שהולכים לבתי מלונות, אפשר לעשות שם עבירות. יוצאים מהבית עבירות. הרב, אבל צריך לברר, כי יש מקומות שיש מערכות... אני ביררתי עם המון, כתבנו על זה. דיברתי עם הרבה משגיחים, דיברתי עם המון משגיחים שנמצאים בבתי מלונות ימים ולילות ושבתות. כולם אמרו לי בפה אחד שזה ברגע שאתה מדליק, אין, מי ישים לך דוד שמש? זה בתוך שנייה ייגמר לך, אין חיה כזאת. יש לכל חדר, יש להם שם את המחמם מים שלהם, ברגע שאתה פותח את המים, ודאי. מה פתאום? אין דבר כזה, זה חימום מרכזי במלון. מה פתאום? מה זה חימום מרכזי? זה מחמם בערב, וזה דוד ענק, שמה מחמים? למקלחות? כן, בטח. כן, יש כזה נראה לי, תבדוק את זה. יש אצלנו מערכת חינה זה כמו הסקה. מה אתה עושה בחורף? 500 שעות. שמה זה כמו העסקה? רגע, הוא תמיד עובד, וברגע שיוצא מים נכנס מים חדשים? תמיד עובד, לא איזה תמיד מערכת. עובד. רגע, אבל ברגע שנכנס מים, יוצא מים, נכנס מים חדשים? לא. אז איך, ייגמר המים, מה תעשה? יגידו לך, זהו, נגמר? איך לא נגמר? בוא נגיד זה שיטה כזאת שלא נגמר. נו, יש להם צירקולציה כזאת שלא אז נגמר. נכנס מים חדשים. בוא נגיד שכן. נו, אז אתה מבשל פה מים חדשים בשבת. אבל זה אתה מבשל, זה לא הבעיה, מבשל מים בשבת. ביום טוב? ביום טוב, בסדר. אם יש את הדבר כזה, זה בסדר. זה כל הבתי מלון ככה. איזה יוניקרס, גם יעשו כדי בוא נראים אותם ביום טוב, זה ההבדל, נכון? אולי היום יש לך... תבררו בדיוק על מה אתם מדברים, כי יונקרס זה אסור בשום פנים ואופן. מה שיש בבתי מלונות, גם החשמלי הזה, זה גם אסור. אם מה שאתם אומרים עכשיו זה דבר חדש, זה משהו אחר. אבל יונקרס אסור. גם החימום מים, החשמלי הזה, הוא גם אסור. אם אתה אומר שיש דברים אחרים, צריך כבר לברר אותם. אבל יונקרס, כמו שאמרנו, זה יהיה אסור. אדם שרוצה מפונק, והוא רוצה עכשיו לעשות, מה שמו? רוצה להכין לחם ביום טוב. רוצה להדליק את התנור, ברוך הבא. רוצה להדליק את התנור ביום טוב, מותר או אסור? שעון שבת, כן? שאין זה שעון שבת, יפה מאוד. אדם שרוצה להדליק תנור ביום טוב, להשתמש, אתה אומר לאשתך, תשמעי, את כל השבוע עושה לי מאפים שם במאפייה דניאל, אני רוצה שתכיני לי לחמים טובים ביום טוב. רוצה טרי ככה לכבוד יום טוב, שיהיה מוכן ביום טוב. עכשיו איך אנחנו עושים את הדבר הזה? הרי... איך? רק תנור מכני. מה זה תנור מכני? יש תנורים שאתה בורר את התוכנית ואז אתה צריך ללחוץ טאץ' כזה. לא, המכני הרגילים, שברגע שאתה שם אותה על ידי שעון שבת, הוא נדלק, מתחבא לבד. בסדר? יפה מאוד. עכשיו פה אתה לא צריך ללחוץ על שום דבר, והוא נדלק לך לבד, מתחבא לך לבד, מצוין. עכשיו... סוג של בישול. אין בעיה, זה אפייה. מותר לבשל לך ביום טוב. ביום טוב מותר לבשל. מה הדין בשבת? לפני שנדבר על יום טוב, מה הדין בשבת? אדם שרוצה להשתמש בתנור שלו בשבת, מותר או אסור, שמעון? לבשל פה בשבת, לחמם, בשבת. בשבת זה מטמין, אתה אומר. נו, מה אתה אומר? אסור לשים על פלטה. תראה. אוכל מבושל. גם אוכל מבושל. שמעון, לפני אם אני שאלתי, תחשוב פעמיים לפני שאתה... אני יודע. פלטה מותר, כן, כולם יודעים שפלטה מותר. תנור עכשיו דולק בשבת. אבל אני רוצה... אם הוא דלוק כבר? דלוק בשבת, או שדלוק בשבוע שעון שבת, או שזה נדלק מערב שבת. לא, אסור, זה מחלק מבשל, לא? אסור. מירזק מבשל אתה אומר. אז כל התשובות שלכם נכונות, אבל כמו שאמרתי, יש דרך להשתמש בתנור גם בשבת. לא מחובה, לא, שהוא דולק. כן, למה? שיכנס. אלא אם כן, הנורה כבר דולקת. אז בואו תקשיבו. אתה מכניס קור מבחוץ, אבל זה מחלק מבשל. ואז לא התחיל לפעול. גרמת לו לפעול יותר מהר. טוב, הלכה למעשה. אדם שרוצה להשתמש בתנור בשבת, כן? אדם שרוצה להשתמש בתנור בשבת, ככה. אדם שרוצה להשתמש בתנור בשבת, מערב שבת, כן? הוא מכניס שם איזה תבשיל. מיום שישי, מכניס שם תבשיל, מכניס שם איזה כבש, אסד או לא יודע מה, והוא רוצה שזה ימשיך, הבישול שלו, לתוך השבת. זה ודאי שמותר. זה מותר, והוא שם את זה על טיימר כזה, שזה מתחבא לו לבד התנור. מותר, אין בזה שום בעיה, תוציא אותו בשבת, מותר. עכשיו, אדם שרוצה
להכניס בשבת לתוך התנור. האם זה מותר או לא? בשבת בבוקר. הוא שם טיימר. שמתי טיימר. רגע, טיימר שהתנור כבוי, כן? שאתה מכניס את לא, כבוי, ואז הוא נדלק עם שעון שבת, או בנגיד שעתיים נכבה, ואז אתה יכול עוד. כמו פלטה קבויה עם מראה. כן. אז בואו, לא צריך להגיע לזה, בלי זה. גם שזה דולק מותר. איך, אבל אתה פותח. יפה, איך אפשר לעשות את זה? אז קודם כל, דבר ראשון, יש בזה 3 בעיות, ונגיד גם את הפתרונות שלהם. הבעיה הראשונה, ברגע שאני פותח את התנור בשבת, כן? אז דבר ראשון, יש תנורים, יש 3 סוגי תנורים. יש תנור שעובד על מצב שבת, זה ודאי, מותר לפתוח אותו, לא נדלק שם שום גופי חימום ולא שום דבר, הוא תמיד עובד בצורה מסודרת. יש תנור שעובד על ידי תרמוסטט, שברגע שהוא מרגיש שירד החום אז הוא מתחיל לעבוד, ויש תנור שברגע שאתה פותח אותו נדלק על גופי חימום. צודק או לא צודק? צודק, ויש גם עוד דבר. מה יש? יש תנורים שברגע שאתה פותח אותו מפסיק המאוורר. בסדר, זה פחות בעיה. ברגע שאתה פותח את הדלת הוא נדלק זה פחות בעיה. אתה סוגר אותו, נדלק המאוורר. בסדר. אין דבר כזה בדרך כלל בעסק. בתנור, שברגע שאתה פותח את הדלת נדלק גוף חימום, אין דבר כזה. בטח שיש, תרמוסטט. ברגע... המנורה כן, אולי. לא המנורה, התרמוסטט, ברגע שהוא מרגיש שאין לו 120, יש לו 220 חום מעלות, הוא מתחיל לעבוד. התרמוסטט ידלק בין אם הוא סגור ובין אם הוא פתוח. בסדר, אבל ברגע שאתה פותח אותו, אז יוצא החום, ואז הוא מתחיל לפעול. עכשיו, תלוי. אם אני עכשיו, אז קודם כל, אז תנור שעובד על מצב שבת מותר לפתוח אותו, אין בזה בעיה. תנור שעובד על ידי, ברגע שאני פותח אותו, נדלק הגופי חימום, זה אסור להשתמש בזה. למה? כן, כן, כן. איך שאתה פותח מיד הוא נדלק. או שאסור לפתוח מקרר. רגע, מקרר גם מותר, חכה. שמעון, אתה מחמיר היום. שמעון, תיזהר ממני. לא פותחים מקרר בשבת. שמעון, מה אני אגיד לך? אין לו את זה של שבת, יש מקררים שיש להם מצב שבת. עזוב, שמעון, שתהיה בריא. אתה קרוב אליי, אתה שכן שלי, אתה לא צריך לראות בשדות אחרים. טוב, כן, אז נחזור לתנור. התנור, אדם שלוקח את התנור הזה, וכמו שאמרתי, אם הוא עובד על מצב שבת, מותר. אם הוא עובד על מצב שברגע שאתה פותח אותו נדלק, זה אסור. תרמוסטט, ברגע שאני פתחתי אותו, ולאחר 4-5 שניות הוא נדלק, זה גרמה, כותב הרב, שמותר. מעיקר הדין זה מותר. אף על פי... יש מקררים כאלה. חכה עם המקררים. ברגע שאתה פתחת את התנור, זה מותר לך לשים את ה... מותר לך איך אתה יודע מתי ידלק בדיוק? תעשה את זה ביום... תעשה ביום חול. תעשה את הבדיקות האלה ביום חול, ואז ככה שתהיה מוכן לשבת. למה? תבוא עכשיו לבית, תעשה לאשתך איזה, לא יודע מה. או שתביא לה מפה עכשיו איזה... טוב, כן? תבדוק את זה ביום חול, וככה שתהיה מוכן לשבת. ואז אחרי שפתחת את זה, ראית, אחרי 4-5 שניות זה נדלק, מעולה, גרמה, זה מותר, אפילו שזה מדאורייתא. עכשיו, זה הדבר הראשון. הבעיה השנייה, מה זה? יש לנו בעיה של מיחזק כמבשל. מה זה מיחזק כמבשל? אסור לי לקחת אוכל מסוים ולשים אותו על קירה, בלשון הגמרא, שהיא אינה גרופה וכתומה. דהיינו, שיש שם אש בוער, או שיש לך עכשיו גז. שהיא מלהבה, אין לך פלטה, יש לך גז, אתה רוצה לשים עליו בשבת, אסור לך. יש איסור חזרה בשבת. בסדר, זה נקרא איסור חזרה. עכשיו, התנור זה אותו דבר, שיש בו איסור חזרה. עכשיו, איפה כן יהיה מותר בתנור, ואין לי בעיה של מיחזק כמבשל, אם אני לוקח, לא, אם אני לוקח עכשיו סיר, כותב הרב, שאין דרכו להכניס אותו לתוך התנור. דהיינו, אתה לוקח סיר שאשתך תמיד מבשלת בו, דרך להשתמש בו, הדרך הבישול בו, זה רק על הגז, לא שמים אותו לתוך התנור. לכן מפירים בתנורים. יפה מאוד, אז כמה שאתה לוקח סיר, כל הסירים היום הם ידיות פלסטיק או גומי. לא, אתה יכול להוציא אותם, בסדר. אם יש לך סיר שאתה יכול להכניס אותו, בסדר? לא כולם עם הידיות האלה. זה רק של ה... יופי, רק עם העשירים יש להם את הסיליקון הזה. כן? אתה לוקח את הסיר הזה עכשיו, שאין בו דרך להכניס אותו לתוך התנור, מותר לי לקחת את הסיר הזה ולהכניס אותו לתנור בשבת. למה? כיוון שזה לא מיחזק, אין דרך לבשל בסיר כזה, לכן זה מותר. אבל תשימו לב, יש היום הרבה סירים שהדרך, הרגילות שלהם להשתמש בהם בתוך התנור. יש סירים מיוחדים שאתה מכניס בו איזה צלי בשר,
סוגר עליו עם המכסה שלו, יש לו גם חור. רגע, אבל מה, זה לא מבשל בשבת? לא, אני מדבר על חימום, לא על בישול. חימום. מבושל, מדובר במבושל. אתה לוקח עכשיו את הסיר הזה, יש לו כמו חור כזה למעלה, אתה שם עליו יין, שם שם ציר, שם שם כל מיני דברים כאלה, והוא מטפטף לך לאט לאט כמה שעות, ואז עושה לך בשר טוב. כיוון שהסיר הזה הוא נועד בשביל התנור, סיר כזה אסור להכניס אותו לתנור בשבת, למה? משום מחזק מבשל. זה הדרך לבשל בו בשבת. אבל סיר אחר שאין דרך לבשל בו בשבת, זה יהיה מותר. התנאי השלישי, מה צריך שיהיה? התנאי השלישי צריך שיהיה הסיר שלא ייגע בקצוות של התנור. בסדר? אם התנור שלך, זה לא סיפור. היום רוב ככל, לא, בגלל תומן. תומן. ברגע שהקצוות של הסיר נוגע בקצוות של התנור, יש לי פה בעיה של תומן. אז לכן, ברגע שאני תומן בשבת, אסור לך להטמין בשבת. יש לך בשבת, נכון, אנחנו מכסים את זה עם שמחות, נכון? על הפלטה. מתי מותר לך לעשות את זה? רק מערב שבת, על דבר שאינו מוסיף אבל. למה? כתוב מה כתוב במשנה? אין מעשרין את הוודאי, ואין מדולים את הכלים, ואין מדליקים את הנרות, אבל לא מעשרין את הדמה, ומערבין ותומנין את החמין. מערבין ותומנין את החמין, יש מחלוקת בראשוני בין רש"י לרמב"ם. אם זה מדובר בדבר שמוסיף אבל, שאינו מוסיף אבל, להלכה, מרן שולחן ערוך פוסק את דעת רש"י, שזה נקרא בדבר שאינו מוסיף אבל. דבר שאינו מוסיף אבל, יהיה מותר לי לשים אותו מערב שבת. השמחות שאנחנו שמים היום, זה נקרא דבר שאינו מוסיף אבל, לכן מותר לשים מערב שבת את השמחות על הפלטה, על הסירים. באמצע שבת אסור לך, אלא אם כן שמת כבר מערב שבת, ואז הוצאת. אם זה נפל מותר לך. כן, זה מחלוקת. כשאתה יושב לאכול, אתה מוציא אותו. יכול להוציא ולהחזיר. ואחר כך אתה מחזיר אותו. כן, מותר. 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 מתי? מלפני השבת או אחרי השבת? בתוך שבת. בתוך השבת מותר. גם מלפני השבת, אם שמת לא בידיעה להוריד אותו, מותר לך. אם שמת את זה בידיעה להוריד, זה כבר בעיה. טוב, גם בזה יש מתירים, לא ניכנס לזה. לא צריך רק למעלה לשים אותו? איך? סמיכה? איך, מה? אם הורידו אותה לגמרי, כן. לא צריך רק למעלה. מתי? מלפני השבת? לא, היה בשבת. אחרי השבת? עם הסמיכה. צריך לדעת, גם בשבת, אסור לך לשים את זה על הקצוות, רק למעלה, כן? כי לפי דעת הרמה, לפי דעת מרן בכלל אסור להטמין. זהו, בדיוק. אנחנו פוסקים כדעת הרמה. פוסקים בדעת הרמה בדבר הזה, כיוון שיש מינה נגד מרן בדבר הזה, לכן אנחנו פה מכשירים. אבל מה? שלא ירד לקצוות, רק שיהיה למעלה. ברגע שהוא למעלה, זה יהיה מותר. אז עכשיו... אם אצלנו מערב שבת בצד, גם אפשר לצאת לכם גם אחרי שבת. גם מערב שבת אסור לך על הצד. רק למעלה. שלא ירד לך. שישאר לך איזה דופן שהוא פתוח. בסדר? זה נחת בתוך הארבעה. כן. התנור הוא תמיד מוסיף אבל. כן. התנור תמיד מוסיף אבל. רק מתי, לא, יש לו דין, כן, אבל בסדר, כמו הפלטות, יש כמו חימום כזה, שאנשים פעם היו משתמשים בזה, היו שמים חמין מערב שבת, היו שמים פלטה, ועליו כמו ברזל כזה, ברזל יציקה, ושמים בפנים את החמין. מכיר את זה? איך זה לא תומן? אלא מה, זה מותר להשתמש בדבר הזה, למה? כיוון שכל עוד שזה לא נוגע בקצוות, אין לי פה תומן. מותר לי לשים את זה בתוך כלי, הפוך, זה גם יותר טוב מששם על הפלטה. על התסמכות על הסירים. אלא ברגע שאתה שם את זה בתוך דבר כביכול סגור, כותב מרן שולחן ערוך שזה מותר לך רק שזה לא יגיע בקצוות. יוצא, אדם שרוצה להשתמש בתנור, יש לנו שלושה תנאים. תנאי ראשון. ודאי, חייב את כל שלוש תנאים. תנאי ראשון, שלא נדלק לי הגופי חימום ברגע שאני פותח את התנור. אם הנורה נדלקת, זה לא בעיה רק הנורה? ברגע שהנורה נדלקת, זה אומר לך שהגופי חימום נדלקו. תנאי ראשון, ואז תפתח. כי אז בטוח אתה לא מוסיף לו. גם אם אתה מוסיף לו, אתה לא... לא, אם התנור סגור זה כבוי, הוא נדלק שאתה פותח. התנור כבר, אם אני שורף אותו נורא. כן, אבל פה, ברגע שהגופי חימום דלוקים, ואתה פתחת, אתה מוסיף על החור משהו? לא. לא מוסיף. ברגע שהגופי חימום דלוקים, אתה לא מוסיף. אתה פותח, אז זה גם טוב, בסדר. ואז הוא נדלק. אחרי שהוא נדלק. ייקח לו זמן, גם אם הוא יהיה סגור. בסדר, גם ככה, זה לא הדלקה, כן, בסדר. הוא יכול להיקבות. בסדר, מה הבעיה? זה פסיק רשע דלא ניחא לבאיסור דרבנן. להידלק, לא להיקבות. כיבוי זה דרבנן. עכשיו כיוון שאני לא רוצה שזה יתחבא. וסגרת עוד פעם. מה אכפת לי? אבל הוא כבר דלוק. עכשיו אתה... ברגע שזה... רגע, המאוורר הזה, למה הוא... זה לא... מפזר את החום. זה מפזר את החום. זה לא מוסיף על הבישול עכשיו. אתה לא מכניס שם דבר שלא מבושל. אתה מכניס רק דבר שמבושל. אז כיוון הוא רק מפזר את החום, והוא לא נדלק פה עכשיו גופי חימום, המאוורר הזה. לכן אין לי בעיה איתו, עם המאוורר. בסדר?
אז בסדר, כמו שנחזור על השלוש תנאים. תנאי ראשון, שאתה ברגע שאתה פותח אותו, לא נדלק הגופי חימום. תנאי שני, שאתה מכניס סיר שאין דרך להכניס אותו בשבת. תנאי שלישי, שהקצוות של הסיר לא יגיעו לקצוות של התנור. בסדר? עד כאן רזה דיחודה. אם 3 קצוות נגיעות ואחד לא, אין בעיה? לא, שלא ייגע בכלל בקצוות. בכלל. בסדר? זה השלוש תנאים בתנור. ברגע שיש את הדבר הזה מותר לי. אז עכשיו נחזור ליום טוב. אדם שרוצה להשתמש בתנור ביום טוב, אין בזה שום בעיה, מותר לך לפתוח את זה, גם זה ידלק מיד, אין בזה שום בעיה, למה? כיוון שזה על ידי גרמה. על ידי גרמה זה מותר. עכשיו אני רוצה שאשתי תאפה חלות, מותר לאפות חלות ביום טוב, ואין בזה בעיה, ולמה? שבת לתנור ביום טוב? לא, ברגע שהוא כבר דולק, אז אין... אוקיי, הוא חייב לדלוק קודם, אתה לא יכול לדלוק אותו ביום טוב. הוא חייב לדלוק קודם דרך שעון שבת. כן, ודאי, בטח. ברגע שהוא כבר דולק, מותר לך לפתוח אותו, להכניס שם את הלחמים, וזה, מה הדין? לעשות הפרשת חלה ביום טוב. או, שעון. כשפותחים את הדלת של התנור, מותר להוריד את החום? שמה? עוד פעם? מותר להוריד את החום? או... עכשיו, כידוע, שהאדם שרוצה להשתמש בתנור, טוב ששאלת, אדם שרוצה להשתמש בתנור, אדם שרוצה להשתמש בתנור ביום טוב, או אדם שמשתמש בגז ביום טוב, כידוע שמותר להגביר או להמניח לצורך האוכל. למה? כיוון שכמו שהתירו לצורך אוכל נפש, מותר גם זה לצורך האוכל. בישול האוכל או גם... מצד הבישול, לא, מצד הבישול. אני רוצה עכשיו, סתם דוגמה, בן אדם שעושה אורז, הוא שם את זה על החום הכי גבוה, ואז ברגע שהוא רוצה, כן, הוא ממניח את זה, למה? לצורך האורז, שלא יישרף לו, שזה יצא טוב, במצב כזה זה יהיה מותר. אבל ברגע שבן אדם בישל ביום טוב, והוא עכשיו אומר, הוא חס על ממונו, חס על הגז, שלא יעבור חשבון גז הרבה, כן? גז, אני מדבר עכשיו על הגז. אז מה הוא רוצה? להמניח את הגז, זה יהיה אסור. למה? כיוון שהוא גורם פה גרם כיבוי, זה יהיה אסור. עכשיו מה הדין בתנור הזה? בתנור... הלהבה נשארת להבה, היא רק קטנה. כן, נכון, אבל כיוון שהוא גרם פה כיבוי, מהלהבה גדולה הוא עשה פה להבה קטנה, זה נקרא כיבוי ולכן יהיה אסור להמניח. אבל יש עצה, דיברנו על זה כמה פעמים, לכבות את הגז ביום טוב, או חגז, זה העצה הכי טובה. מי שאין לו חגז יעשה עם הכפית. אמרתי לך איך עושים את זה עם הכפית? חבים את זה עם הכפית, שמים את זה בין איך זה נקרא? טרמוקפל. טרמוקפל הזה, שמים את הכפית בין הטרמוקפל לבין הזה, הטרמוקפל זה חיישן בטיחות. ברגע שהוא מרגיש שאין לו חום כביכול מהזה, הוא חושב כביכול שיש לו פה דליפת גז, והוא מחפה את הגז אחרי כמה שניות. אז כיוון שיש פה... כן, צריך לבדוק, בדיוק, נכון. יש כאלה שהם נחבים מיד, לכן זה אסור לכבות את זה ככה ביום טוב. אבל אדם שמחבה... אדם... קיריים שאחד כן ישר יפסיק ואחד... כן, לכן צריך לבדוק את זה לפני יום טוב. צריך לבדוק את זה לפני יום טוב, לראות מה מתקבל מיד. איפה זה הלבן הזה? יש לך גם לבן ויש לך גם ברזל, נכון? הברזל זה הטרמוקפל. הברזל זה הטרמוקפל, ברגע שאתה שם אותו בין המעבר לבין הטרמוקפל הזה, הוא נכבה אחרי 4-5 שניות, זה גרמה, זה ככה מותר לכבות את זה ביום טוב. כן, זה נכבה אחרי 4-5 שניות. אם זה נכבה מיד זה אסור. בסדר? לא הבנתי איך זה נכבה. תנסה בבית. יש טרמוקפל, יש את השפיץ הזה שעולה. השפיץ הזה זה רק מציץ. נכון. לא, יש את המצץ ויש טרמוקפל, יש שם 2. הוא מגיע מלמטה, הוא לא מגיע מפה. לא. הגז מגיע, אני אסביר לו. אז הוא ממשיך לעבוד את העבודה. ברגע שאין לו חום, הוא מבין... אז הוא מרגיש ש... אז תנסה היום בבית, תראה, זה עובד. יש לך חדש, נכון? החלפת לא מזמן. כן, ב10 שנים, בקיריים של 10 שנים האחרונות, שמו את החיישן בטיחות הזה, עכשיו צריכים לשים את זה בכל חיישן... חיישן בטיחות, וברגע שאתה שם את זה ככה, זה נכבה אחרי כמה שניות, וככה יהיה מותר לכבות את הגז ביום טוב. ויש את האנשים האלה, העתיקים, שמנסים לכבות את זה עם קפה ומים ועושים... איזה מים עם סבון? מי מתיר לך לעשות עם סבון? מים רק. אסור עם סבון. למה? מים רגילים. רק עם מים. יפה, אתה צריך להשתמש בהם אחרי זה. עכשיו בדרך כלל זה לא נכבה עד שמתעצבנים, בסוף מכבים את זה בידיים וזהו. בסדר? זה ככה הם עושים את זה. לכן צריך לדעת שלא להשתמש בזה, אפשר לעשות עם הכפית. מי שלא יכול עם הכפית שיעשה עם, איך קוראים אותו? עם חגז. חגז זה העצה הכי טובה. עכשיו, כמו שנחזור לענייננו, אז אדם שרוצה להעביר ולהמניח את התנור, כן? הגענו לשם משם, למה? כיוון שלהמניח לצורך האכילה מותר, הגבלה לצורך... פה כותב הרב,
דיברתי עם כמה אנשי מקצוע, אמרו לי שזה לא, המציאות בשטח זה לא ככה, אבל הרב כתב ככה באלקוט יוסף, אני עדיין לא דיברתי איתו על הדבר הזה. הוא כותב שברגע שאתה מגביה וממניח, יש לך חוטים אחרים בתנור. מה יש חוטים? חוטים אחרים, וברגע שאתה מגביה... אין, זהו, הרבה אנשים אמרו לי שזה לא... אין קשר בכלל לחשמל בגז, אין קשר. לא בגז, לא בגז, בתנור. בתנור, ברגע שאתה... בתנור רגיל של... תנור רגיל. ברגע שאתה מעלה אותו מ-100 מעלות ל-200 מעלות, זה חוטים אחרים? לא, אותם חוטים. זה לא חוטים אחרים, בסדר, אז כנראה הרב דיבר על איזה תנור מסוים, ששם הוא כתב שזה אסור לעשות את זה כיוון שהוא מדליק ומכבה. זה לא חוטים אחרים, זה אמור להיות קבל. לא יודע, טוב, בקיצור, אם זה, אני לא דיברתי, לא הספקתי לדבר על זה עם הרב יצחק, אבל אני, אולי יום ראשון אני אסע אליו, ואני אשאל אותו על הדבר הזה, נעדכן אתכם בעזרת השם. אני כל פעם אני רוצה לדבר. יש אור, שאתה מדליק אותו, כמה שאתה יותר סובב לימין או יותר חזק. כמה שאתה יותר מסתובב אותו למטה או יותר חלש. טוב, בקיצור, התנור הזה כותב הרב שלא יזיז אותו, לא קדימה ולא אחורה. רגע, זה משהו שזה מותר. יש לי משהו להגיד. יש את המסובב של התנור שהוא מסתובב חלק. זה בסדר. מה זאת אומרת? הוא מסתובב כמו פוטנציומטר, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה. טיימר? מדבר על התרמוסטט? רגע. טיימר כזה? יש את הבורר, פעם היה בוררים שהם מסתובבים חלק. כן. זה אתה מרים את המעלות והוא מתרומם. היום יש את הטק טק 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 דבר כזה. כן, נכון. זה מדליק ומכבה גופי החימום אחרים בתוך התנור. יפה, לא, אני מדבר על המעלות. יש לך 2, יש אחד של ה... אם זה רק מעלות, זה אותו חוט. חימום ואין בעיה. כן, טוב, בסדר. אפשר לשים שעון שבת. רגע, הרב, איך תשים שעון שבת? כן, תשים שעון שבת, כן, אבל אתה לא יכול להזיז אותו. קיריים אינדוקציה, אין חוכמה ואין עצה ואין תבונה נגד השם. אדם שיש לו קיריים אינדוקציה, לא חשמלי. אינדוקציה זה עובד על גלים קצרים אלקטרומגנטיים, אי אפשר להשתמש בו ביום טוב. למה? כי בשביל להשתמש בו אתה צריך להניח, ואחרי שאתה מניח אתה צריך ללחוץ. לא. יש, ברגע שנגיד הוא דלוק, אם אחרי כמה שניות, נגיד איזה דקה, לא הנחת סיר, הוא נכבה. יופי. אוקיי? איך תדליק אותו? עצם ההנחת הסיר מדליקה אותו. נו, בדיוק. עצם ההנחת הסיר מדליקה אותו. יופי, אז לכן, כיוון שאי אפשר להשתמש באינדוקציה הזה בשבת, לכן אי אפשר להשתמש ביום טוב, סליחה, אי אפשר להשתמש... בערב יום טוב. לשים יש טיימר. והוא לא נכבה מיד? שאתה מוציא את הסיר? אם אתה מוציא את הסיר, הוא מפסיק את הפעולה של הרגע, של החימום, אבל הוא לא נכבה, הוא נכבה, כל המערכת נכבאת אחרי איזה דקה. אבל זה למה הוא משנה... ברגע שהרמת לא קורה שום דבר? הוא ממשיך לפעול כרגיל? אז מה אתה רוצה? אז יש לך פה כיבוי בידיים. הוא לא נכבה לגמרי. הוא לא נכבה, הוא מתחיל להיכבה. אתה עשית פה איזה פעילות. אם אני שם טיימר מערב שבת? איך תשים את זה? אתה חייב להכניס, לשים... זה כמו יונקר, זה בדיוק כמו זה לא ידלק לך. זה ערב החג. רגע, שנייה. נו. תדליק את זה לפני שבת. יש כאלה קיריים שגם אתה יכול להדליק אותם. אינדוקציה? אינדוקציה? אתה נגיד שמת מעלות 6, שמת את הסיר, זה עובד, עכשיו אתה שם לו נגיד 10 שעות. כן. 10 שעות עובד, יש טיימר שמחבר אותו אחרי 10 שעות. מותר לי אחר כך לקחת, הוא נכבה לגמרי. אם הוא נכבה לבד, כן, תיקח, מותר. רק עם טיימר. כן, אבל אי אפשר, כמעט ואי אפשר להשתמש בדבר הזה. כי אם אתה אומר באופציות כאלה, אתה טכנאי של זה, שאתה מבין מתי הוא נכבה, מתי הוא נדלק. אנשים, יש לך כל כך הרבה סוגים שאתה לא יכול להגיד שזה מותר וזה, אלא אם כן יש איזה דבר אחד שבדקנו אותו וראינו שבאמת האינדוקציה הזאת היא עובדת במדינה מסוימת כזאת שאין לי הדלקה וכיבוי, אז זה יהיה מותר. יש הדלקה וכיבוי גם עם שעון שבת. בהרבה, לא, הוא אומר שיש איזה מכשיר מסוים. אין דבר כזה. יש, תקשיב. אם הוא דלוק... באינדוקציה, מה שאתה אומר לגבי שעון שבת, הוא נותן לו רק חשמל, אבל הוא לא מדליק אותו. עצם ההנחת הסיר אתה מדליק אותו. תקשיב, הסיר יושב לפני החג. לפני החג. איציק, מה המצב שלהם? יום חול. שמת את הסיר, הוא מתבשל, הוא צריך חישול 7 שעות. בסדר? שמתי לו בטיימר של האינדוקציה, 7 שעות, תתקבל. תבדוק מה קורה שם. תתקבל לגמרי. תבדוק מה קורה שם בבית. תבדוק מה קורה בבית. הוא לא מדליק אותו מהחשמל. נכבה, המערכת עצמה נכבדת. תבדוק שהכל בסדר. רגע, תקפוץ. אחרי 7 שעות, מותר לי לקחת את הסיר. תראה שהכל בסדר. בסדר, זה כמו הפסקת חשמל. על פניו... טוב, בוא נחזור לענייננו. בקיצור, אז אדם שרוצה להשתמש בזה, רוב המקרים שאי אפשר להשתמש באינדוקציה הזאת, אלא אם כן יש לבן אדם אינדוקציה מיוחדת שהיא לא נדלקת וקירה כמו פלטה כזאת. קירה מותר, על ידי שעון שבת. אתה מפעיל אותו על ידי שעון שבת, הוא ידלק לך. הוא לא ידלק? לא, אני לא
מדבר על זה. קיריים? אני מדבר קירה שיש לה... ספירלות. חזק, לא ספירלה, זה כמו מתכת כזאת שחורה. כן. כמו פלנצ'ה כזאת. נו. מתכת שחורה, כשאתה שם, זה יותר מפלטה, זה לא פלטה, אתה יכול לשים אותו על חום גבוה מאוד, והוא מגיע לטמפרטורה הגבוהה, הוא מתנתק. הוא מתקרר, הוא נדלק. אוקיי? טוב. מה השאלה? איך זה עובד? באיזה צורה זה עובד? מה? איך זה עובד? באיזה צורה זה עובד? זה עובד, זה יש לו גוף חימום. הוא עובד תמיד? הוא עובד תמיד. נו, איך תדליק אותו? זה לא כמו פלטה בעצם, יש לו תרמוסטט. איך תדליק אותו? לבד, הוא נדלק. שמתי אותו עכשיו, הוא כל הזמן חם, לא עט. או, יופי, נו. אני שם את הסיר עליו, הוא מבשל. אוקיי. אני מוציא את הסיר, הוא רק נכבה? עובד. עובד, לא. מה הבעיה? זה כמו פלטה, אין בזה שום בעיה. אין בעיה. אבל אין פה משום בישול? לא, ביום טוב מותר לך לבשל. מה הבעיה? תדליק את האש, מאש לאש מותר לך להניח לבשל. אותו מותר? זה בידיים. מה אתה עושה שם? איך זה עובד? זה כמו עובד כמו גז? כמו מה זה עובד? צריך לבדוק אם זה חוטים אחרים או לא חוטים אחרים. אותם חוטים, אותו דבר. ברגע שנחתתה המנורה, אז לא שזה אני מוריד מותר. אותו עד הסוף. כאילו, לחום המינורי. בשביל צורך האכילה? צורך הבישול? גמרתי את הבישול. אז מה פתאום? אסור לך לעשות את זה. ודאי שאסור. ודאי שאסור. למה? אבל ברגע שהוא נכבה המנורה, זאת אומרת, התקררו... זה כמו גז, גרמת לגרם כיבוי. אבל לא גרמתי גרם כיבוי. זה גם כיבוי. ברגע, אתה הורדת את המעלות, הורדת פה את הרמה של הספירלות האלה. אבל גם אם הם נכבו, מתי הם נכבו? אני עושה את זה, תקשיב, יש לו את הטרמוסטט. ברגע שהתקרר, נו. אוקיי? אז הוא נדלק. רגע. ברגע שהוא חם, הוא דלוק, כן. יפה, אני לא נוגע. ברגע שהוא נכבה, זאת אומרת, המערכת נהייתה כבויה, אני מוריד רק את הטרמוסטט למינימום, 30 מעלות. הוא כבוי, הוא קם. ואז הוא לא... ואז הוא מתקרר, הוא רק לא ידלק בפעם הבאה, כי לפני כן הוא נדלק נגיד ב-90. אני לא מכיר את זה, אני... באמת שאלה. צריך לבדוק את זה באמת, לראות איך זה בדיוק עובד, מתי זה נדלק. תביא אותו, נבדוק אותו, כאילו, מתי הוא נדלק, מתי הוא מתחבא, ולפי זה נראה מה נעשה. הוא נדלק במעלות ששמת לו, נגיד שמת לו 80 מעלות. טוב, אתה עכשיו מדבר איתי, אני לא מבין על מה אתה מדבר, כאילו, מתי זה נדלק, מתי זה נכבה, תרמוסטט, לא תרמוסטט. זה נדלק לפי החום. ברגע שהחום, הטמפרטורה יורדת, הוא נדלק. הבנתי, עכשיו ברגע שהוא כבר... כבוי. הוא כבוי, אתה רוצה... אני רוצה להוריד את המעלות לגמרי, ל-30 מעלות. ואז הוא לא יתכבה. ואז הוא יישאר מחובה. הוא ידלק חזרה רק עד 30 מעלות. משמע שאפשר להשתמש בזה, זה גרם. האמת שאפשר לשים גם שעון שבת ואז לפתור את הבעיה. כן, נכון. שים שעון שבת וככה תפתור. נגיד לי שעון שבת מחובר למפסק של אור, עכשיו הוא כבוי. כן. והשעון שבת גם כבוי. מותר להוריד את המפסק, זאת אומרת שגם מותר, כן. למה? כיוון שאין מוקצה ומחובר זה מותר, כן? מה? סיימתם? בסדר, אפשר להתחיל? שמתם? אתה רוצה לקחת למפסק? אז יאללה, בוא נתחיל. מה אתה על הפסקת חשמל? טוב, רבותיי, אנחנו... איך? נעבור לשמה? יאללה, מעולה. כן. אז רבותיי, היום יש לנו, ברוך השם, ראש חודש. השיעור הזה הוקדש להצלחת יאיר ישראל בן ספיר וידידיה. שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם, כן, הבת שלו, ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם, בעזרת השם, רפואה שלמה והצלחה בכל העניינים, בעזרת השם, תגידו אמן, בעזרת השם, עוד 9 חודשים, בעזרת השם, נתבשר על בן זכר, בעזרת השם. בריא ושלם, שגם האמא וגם היולדת וגם הילד, כולם יבואו על מקומות בשלום, בעזרת השם, לחיים טובים בשלום, בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם בבן תלמיד חכם שיעיר את העולם. יאללה, שיהיה בשורות טובות, חודש טוב ומבורך.